דן פרופר, יור אוסם, היה האורח המרכזי בפורום המנהלים של המיל, דיבר על המחאה החברתית, ניסה לחלק עצות לדפני ליף ודיבר על עתידם של מחירי המזון. אני באמת חושב שהמחאה יש לה בסיס, ואני חושב שהתשובות שהמחאה מקבלת הן לא טובות, ואני חושש שברבות הזמן, ואני כתבתי על זה בזמנו מאמר, שאם התשובות לא תהיינה נכונות, המחאה הזאת תחזור בצורה הרבה יותר אלימה, מפני שסיר לחץ שמנסים לחסות אותו במכסה ולהחזיק את היד, אם היד מספיק חזקה, הסיר יתפוצץ. ואני חושב שצריך היה לתת תשובה לרתיחה הזאת. ניתן להוריד את מחירי המזון. עושים השוואה לחוץ לארץ, ההשוואה היא מאוד לא נכונה. קודם כל, ברוב ארצות חול, המע"מ על מזון, לפחות על מזון בסיסי, הוא אפס או שואף לאפס. למה לא עושים את זה כאן? זאת הדרך הנכונה להוריד קודם כל את העלות לשכבה הזאת ולהוריד את מחיר המזון. אל תעשו השוואה של מזון ישראלי עם 16% מע"מ למזון אנגלי בסיסי עם 0% מע"מ. דבר השני הוא, יש אבסורדים בארץ. כתוב בזמן האחרון בעיתונים, אבל זה לא מדגדג לאף אחד בשלטונות. המכס על מוצרים חקלאיים. מוצרי בשר, בשר, משלם 170% מכס. מוצר בסיסי. למה? האם יש תחרות? כמה עגלים מגדלים ברמת הגולן? ואני מבטיח לכם שעדיין יהיה שוק לבשר טרי, גם אם המחיר של בשר קפוא ירד. ולכן אני אומר לממשלה שהיום אומרת להוריד את המכסים על מוצרי מזון, אני אומר וולקאם, אני בעד. אבל במקביל תורידו את המכסים על חומרי גלם. אחרי הדברים האלה של פרופר, שאלה אחת נשארה פתוחה, והיא מתי אוסם תוכל לשוב ולהעלות את מחירי המוצרים שלה.